נתניהו, הנהגה! פנינו אליך ראש הממשלה שלנו בזעקה מדם ליבנו, זעקה לעזרה. מצאנו ראש ממשלה שעסוק בהחזרי המס הרטרואקטיביים שלו, בין היתר על מי הבריכה בארמון שלו בקיסריה. בושה! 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 הצבעתי לשמאל, אין ימין ואין שמאל, אל תשכחו את זה, אין ימין ואין שמאל, ובימים כתיקונם זה מגניב שיש לנו מלך, אבל היום בשעת חירום זו אנחנו כבר לא צריכים מלך, אנחנו צריכים מנהיג, מנהיג שיראה אותנו, מנהיג שיהיה לו אולי קצת פחות קריזמה, אבל שהחמלה שלו תעלה על גדותיה, מנהיג שיאחד את העם ולא יפלג אותו מתוך אינטרס פוליטי, מנהיג שיראה את טובת העם לפני שהוא רואה את טובתו האישית, זו פירושה של מנהיגות, גבירותיי ורבותיי. מצאנו ראש ממשלה שלא יכול לדאוג לנו כי הוא שקוע עמוק עמוק במאבק להישרדותו האישית, וזה לא אשמתך ביבי, זה לא פייר לדרוש ממך משהו כל כך בלתי אפשרי, כי כמו שאתה אמרת פעם בתבונה וביושר, ואני מצטט את בנימין נתניהו, ראש ממשלה ששקוע עד צוואר בחקירות, אין לו לא מנדט מוסרי וציבורי לקבוע דברים כל כך גורליים למדינת ישראל. חשש אמיתי ולא בלתי מבוסס שהוא יכיר הכרעות על בסיס האינטרס האישי של ההישרדות הפוליטית שלו ולא על בסיס האינטרס הלאומי. וזה בדיוק מה שקורה לנו מול העיניים. ראש ממשלה שיושב על ספסל הנאשמים לא יכול להיות הבוס של שר המשפטים. כולנו מסכימים עם זה. הבוס של השר לביטחון פנים שימנה מפכ"ל המשטרה שהוא מסית נגדה. אני יודעת שהכי קל לבטל פה את כל המפגינים בטענה שמי שצועק און שלטון, אז אין לזה ערך. אז תתעוררו על עצמכם יקרים, כי יש לזה המון ערך. זה יחי ההבדל, יחי ההבדל בין מערכת שפועלת ומתפקדת לבין מנהיגות שמנסה לקחת לה את כל הכוח ובזמן הזה נותנת לנו דברים פשוט לא יציבים. זה לוז שגדול גם על סטודנט שנה א' במכללת נתניה. שום דבר לא יציב במה שקורה כרגע. איזה ראש ממשלה יכול לעמוד בלוז כזה? אם נראה לכם שהעם יכול לעמוד מלכת ושהתקשורת תבטל את זה בטענה שזה ימין וזה שמאל ותוציא מזה את התוכן, שמה שחשוב זה העיקר שאנחנו נמצא את המנהיגות הנכונה כדי שלא נאבד את המדינה שלנו, וזה מבטל את הלגיטימציה שלנו לפקוט למנהיג שלנו שדברים לא בסדר. כולנו פה אזרחים מודאגים, זה מה שמשותף לנו. אנשים מתורבתים יצאו מהבתים בלי אלימות, בלי צעקות, כל אחד באופן שלו. אם אחד מרגיש לצעוק ולבטא, שיבטא. אבל זה בשביל כולנו. המפגש הזה הוא בשביל כולנו. פסק דין חלוט, גמור וסופי, שמזכה אותך דבר אחד לא יכול לסתום לנו את הפה. תהיה מלך אמיתי, ביבי. תהיה מנהיג. שדברים לא עובדים. שדברים לא עובדים. לא עובדים עבורנו יותר. זה לא עובד. לא משנה כמה תגידו לנו שאנחנו רדיקליים ושאנחנו יוצאים מהרחוב ותיצרו פרובוקציות בין העם למשטרה בזמן שכל ההפגנות שאני הייתי בהן, זה הווייב. זה הווייב. אנשים מכל המחנות עומדים ביחד, כולל השוטרים היקרים שבאים להגן עלינו, והכל נעשה בסדר. ובתרבותיות. בידיך האפשרות למנוע את מלחמת האחים, ביבי. תהיה מנהיג אמיתי, תאחד אותנו, תראה אותנו, תדאג לנו. בדיוק. מנהיג אמיתי אמור לאחד. מנהיג אמיתי מביא את האנשים שלו ביחד. מנהיג אמיתי לא משחרר לעם הודעות שמזלזלות בו ונותן למשפחה שלו לאבד שליטה ולהוציא דברים ולהפיל את זה עלינו בחציפות.
בחוסר כבוד לאינטליגנציה שלנו. מה זה החוצפה הזאת? מה זה העיבוד דעת הזה? זה כבר מתחיל לחשוב אם בכלל הבן אדם יש לו שליטה על החיים שלו. יכול להיות שהוא יסתבך עד כדי כך שהוא בעצמו כבר לא יודע איך לצאת מהברוך הזה. אז בוא נעזור לו. בוא נעזור לעצמנו בתובנה הבריאה. זה שלכל דבר יש תחליף. התחליף הזה שאם אין את ביבי אז אין משהו אחר. תודה רבה, אין לנו צורך יותר במלאכים. תודה. תודה. עם כל הקריזמה וכל היכולת וכל הקסמים והכל, אין לנו. ערב טוב, עם ישראל חי. בבקשה, ימין, שמאל, לא משנה מה תאכילו אותנו, זה לא יעבוד לכם. כל מה שאתם עושים בשביל השידורים שלכם, הפרובוקציות שאתם יוצרים כדי להפגין אנשים לצאת מהרחוב, לצאת מהבית שלהם, כדי להבין, תתביישו. אנחנו עושים את זה בשבילכם. עכשיו רואים אתכם, תל אביב. אני רוצה להזמין, עם הרוח הגבית הזו, פה ליד הים, כולנו מכירים אותו, תנו לו בכפיים, תרימו לו, זוהר. זה הכוח שלנו, זה הזמן שלנו. תסננו טוב טוב מה שאתם רואים ומה שהמדיה מנסה להכיל אתכם. הם מנסים להכתיב לנו מה הדרך הנכונה להפגין ואיך לבטא את הכאב, במקום להתעסק במה כואב, במקום לדבר עם אנשים ולהגיד להם מה הם מרגישים ושיבטאו את זה, הם מבטלים אותנו בימין ושמאל, מבטלים אותנו כרדיקלים. אז אני אומרת לכם שהחדשות שלנו זה רדיקלי. זה רדיקלי כי זה מיועד רק למטרות ולאנשים מאוד מסוימים, אבל לא לעם. לא לעם, זה לא משרת אותנו, בגלל זה אני יוצאת כל פעם בשביל לתעד, להביא לכם, תראו לבד, תראו לבד. שבמרחק של 120 קילומטר ראיתי קשרים. לא רק שאין לי אינטרס, אני גם אגיד לכם יותר מזה, אני לא משועממת. כל הניסיון הזה להגיד שבקיץ הזה אין לנו מה לעשות ואנחנו משועממים, אז זה הדרך שלנו כאילו לצאת ולבלות. תתביישו לכם, סגרתם לנו את המדינה. סתמתם לנו את הפה, נתתם לנו כנסים, גרמתם לשוטרים ששוטר זה אח, שמתם אותם במצבים של אין כניסה שהם צריכים לבוא ובעצם לחסום אותנו בגוף שלהם. תתביישו, תתביישו, במקום לנהל פה שיח אינטליגנטי, לתת אפשרויות לכל אחד לבטא את עצמו. כל אחד, לכל בן אדם, לכל מחנה, לכל דבר, אבל מה אתם עושים פה חוץ מלסתום לאנשים את הפה? ועכשיו גם יש כנס על זה, בושה, פשוט בושה. בכל הדרגים במדינה הזאת. אתם האמיצים והאמיצות, אתם דור האמת. אתם הדור הרענן. זה הזמן, זה הזמן, אין מה לעשות. זה או אמת או מת, אין ברירה. מציאות העיוויים. זה הזמן שלנו לשנות את המציאות. וחבר מרעיו. מכאן. מגן צ'ארלס קלו בתל אביב. שורה תחתונה. כאשר האלפים מתקבצים אל מול... הממשלה שלנו קיבלה את ההזדמנות לעשות את העבודה והיא לא עשתה. אתה לא תשרוד יותר. זה שאנשים עכשיו יוצאים לבטא את זה, אתם לא תגידו לנו שזה לא לגיטימי. כי זה לגיטימי שאנשים יפקו למנהיג שלהם. המדינה הזו חשובה לנו, אנחנו פטריוטים. זה מה שמחבר בינינו. אכפת לנו אחד מהשני. פינו את הבימה. אכפת לנו מהמדינה הזאת. בן גוריון חזר למדבר. ונדמה כאילו המדינה הזו נפלה שולל בידיים של מושחתים. איך אתם מצפים מאיתנו לסתום את הפה? אתה מתפטר בך 13 שנים מבלי לנוע אפילו סנטימטר אחד, ואתה דוחף את היד לקופה הציבורית. פעם עוד היה כבוד. פעם אנשים היו מתפטרים בשביל כלום. פעם עוד היה לדברים משמעות. איזה משמעות יש להם עכשיו? כל יום אנחנו קמים לעוולות. תראו בעם חוצות, העם אומר, המלך הוא עירום, קבלו. אני... המלך הוא עירום. ישראל בעלול, אין מה לעשות. ככה זה. קד בפניכם יותר מאשר קידה אחת. כי רק אתם... הבנו את זה. ברגע האמת ראינו את זה. ולא משנה באיזה עטיפת בונבון אתם מנסים להגיש לנו את זה. אנחנו יודעים בדיוק מה קורה. ולא משנה איך זה נראה, זה מרגיש נורא, זה עצוב! אנחנו ערבים כיהודים, נהפוך כל מילימטר בדיוק לרגב האדמה הזו, ולעורר את העם, בדיוק. Power to the people, זהו. נגמר עם המערכות,
האלה שחושבות רק על עצמם. זה נגמר. זה נגמר. מהיום אנחנו רוצים שקיפות מלאה. שקיפות מלאה. אין יותר לתת כוח למלכים ולמנהיגים שרוצים לשלוט. אנחנו לא צריכים שישלטו עלינו. אנחנו צריכים שינהלו פה מדינה ולא ינסו לנהל פה אנשים. מה לחשוב, איך להיות, מה מתאים, מה לא מתאים, איזה דעת, מה לא דעת, פירדתם אותנו, שיסעתם אותנו, אנחנו לא יכולים ללכת לרחוב ולהרגיש טוב עם עצמנו, די, נמאס, נמאס. אנחנו רוצים משהו חדש, אח לאח חדש, אח לאח חדש, וזה כולל את כל האחים ואת כל האימהות. מכל המינים. מכל הגזעים, זהו נמאס, לא קונים יותר את הנפרדות שלכם. הבנו שהנפרדות שלכם והמערכות שלכם דופקות רק אותנו, הבנו את זה, הבנו. הבנו שלא משנה מה שתגידו, אתם רק תנסו להפריד בינינו. כן מחאה, כן להפגין ככה, אלה כן מקובלים, אלה כן משלמים להם, לא משלמים להם, שיגעתם את העם וזה לא מעניין אותנו יותר, אנחנו לא קונים את הלוקשים שלכם. זה לא יעבוד לכם יותר. אנשים רואים והם רואים מהלב. וזה פיקחון אחר. וזה כבר הרבה יותר קשה לשלוט. כל הרעיונות שאתם מנסים להעביר לנו כל היום במדיה, לתכנת אותנו, להוציא מדברים את המהות, להוציא את המהות שאנשים יוצאים פה, מהכאב שלהם, הם יוצאים מהבית שלהם, וכל אחד עם הסיפור האישי שלו, ואתם רוצים לבטל אותנו בשיימינג של הגדרות של רדיקליים, או קיצונים של החברה, אין לכם בושה. להזכיר לכם שפגעתם בחזקים, לא בחלשים. מה שאתם רואים פה זה אנשים שמובילי דעת, מובילי חברה. גם אם זה אומר שלעתיד כך יהיה, כי אנחנו ראינו מה קרה שנתנו את הכוח שלנו למערכות האלה. כלום אתם לא מכבדים. אפילו את המובילי דעת של החברה שלנו, אפילו את האומנים אתם לא מכבדים. רמסתם אותם. אבל אם אתם גדולים, אני רוצה שפשוט, אם זה שאנחנו מתחילים, וסתמתם להם בפה, במשך שנים. בושה, ככה קודם הרסתם לנו את התרבות, ועכשיו אתם מנסים להרוס לנו את המוסד. הכי ממלכתי שיש. בדיוק, ככה. קוראים לי אורן פרסלנק, אני עורך דין ומפיק אירועים מעל 20 שנה. לפני כ-5 חודשים הסתדרתי עם מחאת הריבון. עם אנשים שהם אינטליגנטים. ואנו האזרחים צריכים לקחת את גורלנו בידינו ולפעול. אנחנו לא מחכים יותר למנהיגים. בדיוק, לא מחכים לכם יותר. זה נגמר, לא מחכים לכם. לא להבטחות שלכם, ולא לכל מה שתגידו לנו. אנחנו לא קונים את זה יותר. העם לא קונה את זה, קבלו את זה בפנים. אנחנו 9 מיליון אזרחים. בדיוק, 9 מיליון אזרחים. אנחנו השנים. אנחנו הריבון. אנחנו קובעים את זה פה במדינה. בדיוק, בדיוק. הפוליטיקאים הם רק משרתי ציבור שלנו. שלנו. סרוונטס, והגיע הזמן שנזכיר להם את זה. בדיוק. הם עובדים אצלנו. בדיוק. שכחתם את הדרך? עובדים אצלנו. שכחתם שאתם עובדים בשבילנו? הנה. בבקשה, תזכירו להם. כן, בדיוק. עובדים אצלנו. אתם עובדים אצלנו. אתם עובדים אצלנו. הבנתם? בבקשה, קבלו. ימין ושמאל, וגבוה ונמוך, ושחור ולבן, הנה כולם אומרים לכם את זה. אנחנו לא מנסים לאחד איזה מחנה מסוים כנגד מחנה. בדיוק. אלא לאחד את כל העם תחת מחנה משותף רחב. בדיוק. למנוע מלחמת אחים. יפה. בינינו, לאחד את כל המחנים. לא להילחם בשוטרים. יפה מאוד, ללא אלימות. שוטרים הם אחים שלנו. שוטר זה אח. שוטרים? הם אחים בדיוק. שלנו! בדיוק. הנה, בבקשה. בבקשה. כולם מסכימים. אנחנו מגיעים במסר של אהבה. בבקשה. זה האמת. למה את זה לא מראים לכם בחדשות? אה? לא להתעמת עם שוטרים בשום מצב. זאת לא הדרך שלנו. ומצד שני, אני אומר מפה, ידע כל שוטר ותדע כל שוטרת שסרחו ופגעו והתנהגו באלימות גבוהה מדי במעצר, אנחנו נבוא איתכם חשבון! אנחנו רואים אתכם. אנחנו רואים כל אחד איפה הוא מונח בדיוק ומי בוחר איך אם באלימות אם הוא בוחר לתת יד אנחנו רואים אתכם טוב מאוד אנחנו הסקטוריאליים אמר, קבלו גמלאים, נכים, חרדים, ערבים, דרוזים כולם זה הזמן לבחור צד נגמרו הימים של מאבקים סקטוריאליים קטנים נישתיים מי בעד העם יעבוד בשביל הציבור הוא של האתמול בדיוק, הפרד ומשול הוא שלה אתמול, נסגר,
נסגר הסיפור שלכם. קבלו, תפנימו. בבקשה. זה החדשות האמיתיות. את זה אתם לא תראו. בדיוק, מנותקים, נמאסתם. בדיוק. וכל אחד איך שבא לו. הם בא להם ככה, יופי. אחד יצג ביבי, יופי. אחד יצג אני הריבון, יופי. למה? כי זה הזכות שלנו, אנחנו בני אדם. לא לבספסנות ממשלתית. אנחנו נבטא את עצמנו. לא לחוקי הדיקטטורה. לא את הנרטיב. לא לאטימות שלטונית למצב הכלכלי של העם. הכאב שלנו. אנחנו פועלים להשגת צדק כלכלי. מה העם אומר לכם בפנים? וכוח לשלוט במשלתי הציבור שלנו באמצעות. ואתם מדברים על המגלה הכי לא קשור. ימין ושמאל, בושה. אנחנו לא קוראים לאנרכיה ולא להפיכה שלטונית. אנחנו פה לאפס את השלטון. לשנות את השיטה, בדיוק. את הסיסטם. בדיוק, מה שלא עובד, מה שלא משקף, מה שלא עובד עבורנו, תמיד יהיה לנו אפשרות לשנות. אנחנו לא דיקטטורה. אנחנו, אם משהו לא עובד בשביל האזרחים, אם משהו לא עובד בשבילנו, אנחנו כולנו נתאגד ונשנה את זה. למה? כי אנחנו אחראים על המציאות שלנו. לא רק אם זה הכל, הגיע הזמן שהציבור, האזרחים, ייצרו את הפתרונות בעצמם. בדיוק. למה? כי אנחנו מספיק חכמים, מספיק אינטליגנטים, ואנחנו לא צריכים אף אחד שיכתיב לנו איך. ולמה? וכמה? תודה רבה. ראינו מה שהבטחתם לנו. לא במצור עם כתבי אישום. אנחנו מתעסקים באזרחים, לא בפרסונל. בדיוק, אותנו זה לא מעניין. אותנו זה לא מעניין. בתוכנית סדורה. העיקר שיהיה מי שיעשה את העבודה. וכמו שאנחנו רוצים, וכמו שאנחנו דורשים. לא כמו שנראה לכם, ושגיונות של מנהיג. שכיר, קמלאי, פועל שליטה. לכולנו תהיה שליטה על התאגיד הזה, על הדבר הזה, שנקרא מדינת ישראל. לכולנו יש סייל. השקל האחרון, מהפעימה הראשונה שהם חושבים ששכחנו, בלי קריטריונים, מוצאים צחוק מהאנשים, אין לכם בושה, מבטיחים הבטחות, כל יום משנים את הדעות, יוצאים נגד העם כאילו הוא אויב הציבור, אין לכם בושה, אין לכם בושה, עשיתם אותנו האויב של עצמנו, כל דבר שלא עובד לכם אתם מאשימים את האנשים, אין לכם בושה, איבדתם את הבושה, מה נראה לכם? מה ציפיתם? שאנשים יישבו בבית? כי אתם אומרים להם שביביסטים קיצוניים ושמאלנים רדיקליים יצאו לרחובות? פחד אלוהים! זאת האמת, ואת זה הם לא יראו לך. פחד אלוהים זה המסך הקטן, אבל תראו פה, תראו את העם שלכם, תחליטו אתם בעצמכם, תשפטו לבד, ולא מה שאומרים לכם, אל תקנו את זה. אין לנו ברירה. בדיוק, ערבות הדדית. זהו, קבלו. אנחנו נדאג לבטל את חוקי הדיקטטורה הנוראים שמשיתים עלינו בחודש. בלי חשבון, בלי חשבון. חוק ההסמכה. חוק ההסמכה. שעבר השבוע, מבחינתם. בו, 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 הנה, בו, מדינה דמוקרטית, בו, אין חוק, אין. אין, אף אחד לא מקבל את החוק הזה, זהו, נסגר החוק הזה, אין חוק. אין חוק, אין. מדינת ישראל אומרת לא, לא ולא. הוא מבחינתנו מפוטר. הם כולם מפוטרים. מפוטרים, קבלו, מפוטרים. הנה, העם מוציא את חברי הכנסת, מפטר אותם. הנה, את זה תשדרו בחדשות. בוא נראה את זה יראו לכם, שהעם פיצר, בוא נראה ש... לפתוח את החדשות, הכותרת הראשית, העם פיצר את הממשלה, קבלו, תתביישו!